אין לך ספק שאין. אין לי ספק שיש. אני מאמינה. אבל אני רוצה שתחזור, לא על יש בורא ונברא ובורא, את זה הבנתי. הבורא עצמו, איך הוא נברא? מאיפה הוא בא? שמעתי. עכשיו אתה אומר... תרשי לי לענות. כן. הקדוש ברוך הוא נקרא מחויב המציאות, הוא לא הומצא ולא נמצא על ידי האחר, הוא קיים, נצחי, תמידי, בלי התחלה. את מחפשת התחלה יש לנברא, לבורא אין התחלה. אם יש לבורא התחלה אז הוא נברא, אין התחלה לבורא. אבל מישהו ברא אותו, למה את קובעת? כי מאיפה הוא בא? בגלל שאת לא מכירה דבר שהוא בא בלי מקום או זמן, לכן את אומרת, אני מסכים. ההיגיון נכון, ההיגיון שלך צודק, כי באמת כל נברא מכיר רק נבראים. נברא לא מכיר בוראים, נכון? לא, אני מכירה גם בוראים וגם נבראים. מאיפה את מכירה בוראים? את מכירה נבראים שמביאים נבראים, אבל לא בוראים. שלפניהם. נבראים שמביאים נבראים, כן, אבל את לא מכירה בוראים. בורא אחד, כן, אבל את לא מכירה. אני לא מכירה כי אני... מאיפה הוא בא אבל? שמענו את השאלה, ענינו ואני אחזור עוד פעם, תביני. ברור לך אבל שאת נברא, נכון? וברור לך שנברא בלי בורא לא ייתכן. אז בואי נסכם שברור לך שבורא ודאי יש, נכון? די, ברור. גמרנו עם ברור אחד. צריך להיות לך עוד ברור אחד והכל יסתדר. ברור לך עוד דבר, שאם לבורא שאנחנו מדברים תהיה התחלה, סימן שיש לו עוד בורא, אז מה הוא? נברא. אבל חייב להיות בורא אחד לכל הנבראים, אחרת לא יימצאו, נכון? אז יש לך שני ברורים. ברור שכל הנבראים היה להם בורא, וברור שלבורא לא יכול להיות בורא. ברור. אין ברירה. אפילו אם את מבינה או לא מבינה, זה ברור. אז זה כמו המדענים שאומרים, ככה זה צריך להיות וזהו. לא. המדענים לא אומרים ככה צריך להיות וזהו. המדענים אומרים אנחנו לא יודעים. ומה שאנחנו לא יודעים, אל תשאלו שאלות. אני אומר תשאלי, ונתתי לך לשאול, ואני עונה גם. ואני מכריח אותך תשובה לשאלתך. כי שאלתך שאלה, ותשובתי תשובה. אבל את צריכה להבין, ברור. יש דבר שנקרא ברור. אז ברור שיש בורא עולם? מוכרח, למה? כי אם לא היית פה, זה ברור. די. עכשיו ברור לך שאם לא יהיה מי שקדם לו, את פשוט רק העתקת את השאלה לההוא. זאת אומרת, אבל בורא אחד ראשון מתחיל לכל הברואים חייב להיות, כי אם לא היה שום נברא. הבנת? הבנתי את מה שאתה אומר. בדיוק, שני ברורים עושים ברור גמור. הבנתי רק את מה שאתה אומר. זה מה שצריך, מה צריך יותר?